מקהלת נווה שיר, כמקהלת נערות מסוגה, הייתה הראשונה בהיקף שלה. וזה היה בהחלט חידוש. שוב, היצירתיות של נתן, מכיוון שהוא לימד ביותר מבית ספר אחד. ביום בהיר אחד החליטו דווקא בנווה כיבוש להקים את הגרעין הראשון של מקהלה נבחרת, של טובי הזמרות, לפעמים היו גם בנים, ולכן קראו למקהלה בשם נווה שיר. נווה כיבוש, אבל לא כיבוש, אלא שיר. והמקהלה הזאת קמה בשנת 1961. האלבומים יכולים לספר איפה המקהלה לא הופיעה. היא הופיעה בבית הנשיא. היא הופיעה בשורה ארוכה של קונצרטים עם התזמורת הסימפונית ירושלים. הופענו גם עם מנצחים אחרים, עם ויינברג, בכינור יהודי, חרל"פ, יש בה הרבה מאוד יצירות בכורה למקהלות ילדים שנכתבו, ונווה שיר ביצעה אותם לראשונה והפכה אותם לנכסי צאן ברזל של הרפרטואר שלה. כשאני מסתכלת על זה, אני חושבת שהוא באמת עשה דבר יוצא דופן, מפני שלא היו אז מגמות למוזיקה בבתי ספר יסודיים, גם לא בתיכונים, והוא למעשה הקים בעיר מגמה למוזיקה. אני אמרתי לחברותיי פה שהרגשתי שזה רואה שאחריו כולם הולכים ונסחפים, ובאמת הקול האנושי, כל המקהלה הזה הפך להיות לחלק מן החיים שלנו, לאהבת החיים שלנו. מקהלת נערות נווה שיר מפתח תקווה מתארחת אצל מקהלת הנוער בעיר קלופנבורג. המקהלות שרות משיריהן אחת באוזני רעותה, חילופי נוער מוסיקליים. בעולם אנחנו גם היינו בין המקהלות הראשונות של ילדים שהופיעו בחו"ל. התחלנו ב-1978 בפסטיבל של יוגנד ומוזיק, לפי המלצתו של חבר למקצוע של אהרון אלקלעי, שהוא נסע לשם עם תזמורת נוער. והוא אמר, נתן, למה לא תיקח את הבנות שלך נפלאות והם יכולים לייצג אותם לרחובות. ילדים באו לפעמים עם קולות קטנים וסיימו באמת בצלילים ממש נפלאים. ישנם מנצחים שעושים חזרות וחזרות,
ונתן, אחד הדברים כשהוא עושה חזרת מקהלה, אם זה היה ילדים, אם זה היה מבוגרים, הלבביות, הצחוק, ויחד עם זה ההקפדה לא לוותר על שום דבר, ולפעמים יכול היה להיות גם ככה, בזה ההבדל בין מנצח או בין מנצח אומן, שיודע להוציא את מה שהוא רוצה ברגע שהוא עומד על הבמה, והם נתנו לו. היה לנו עם נתן שיר אחד בשפה הרוסית, וכשנסענו עם המקהלה, עם נווה שיר, כמה פעמים לחוץ לארץ, השיר הזה היה המנון של המקהלה. נתן וצבי מרגלית, בבקשה, נא לשיר. Бarbara, є зачем така я прась,